אוקיי, שלום חבר'ה. עכשיו אני הולכת להראות לכם את כל החיות שלי ושל דוד שלי הגדול ושל דודה שלי הקטנה. אני מאמנת אותה לרחוב על בן של מואנה, שזה כאילו סוס וסוסה. לא יודעת אם זה בן או בת, אבל אני קוראת לו לולי לקטני. והנה הבית שלנו. ועכשיו אני הולכת לעבוד לכם סרטון. ואני מכינה בית כזה עם דוד שלי הגדול. אסור לצלם בשבת. מותר לי. את רוצה יד. והנה מגליצ'ה שדוד שלי. הגג הקודם לא היה טוב, אז החלפתי גג, בסדר? כן. זה הגג, זה הספסל, זה. הגג עוד לא הסתיים כי אני שם פה מקלות. נכון. זה דוד שלי הגדול שהוא הכי טוב בעולם. ועכשיו אני הולכת זה בשביל להראות לכם את הסוס. יודעת, רגע, אני הולכת להראות להם את זה. יש לי פה מגלצ'ה, הנה דודה שלי הקטנה מתגלצ'ת. ראיתם איזה מגלצ'ה? זה לא מתגלצ'ת. סוסת צ'וקו. לא יודעת מאיפה הפרצ'תי את הסוסת צ'וקו שלי. נראה לי אני מתגלצ'ת שמע ישראל, הם כל הזמן אחד השני הם בריב. וגם אני בריב עם אודל, דודה שלי קטנה, ועם ינון. זה ערימת אבנים, שמע ישראל. טוב, הלכתי בזה הלא נכון, אז אני אחזור פשוט הביתה. כאילו לא הביתה, לבית. שדודים שלי מכינים לי. עכשיו הולכת. פשוט אני הולכת ואני אראה לכם מהצבע. אבל את מרידה לי את הבית. איפה? תביא לי את זה. אז עוד שנייה נגמר הסרטון הזה. ויש לי פה גם מגלצ'ה ענקיסטית. אני יכולה לראות פה. הנה פה זה, אני עולה וזהו, אז ביוש.